דוארצ'ה, ליבוביץ', ההזדמנות אולי של פטואנה, והכדור ברשת! איזה שער נפלא של ג'ף טטואנה! נגיחה מאוד מאוד מדויקת, לא חזקה, אבל כל כך קרובה לעמוד השער. ועכשיו חטיפת כדור של חיפה, טטואנה 2-0! בלי חוכמות, טטואנה רץ קדימה, לא מסתכל ימינה, גם לא שמאלה, ברגל ימין, כדור חזק, אושרי לוי, מהטווח הזה קשה. את הכדור, עכשיו צריך להיזהר מיהיה מולה, איך שלא תסתכל על זה, מהאוויר, מהיבשה, ליבוביץ' ברגל ימין, והכדור ברשת, אלירן אלקיים! הגביעה למרכז, ואיזה בעיטה! כדור לשוער מזריקת היד עד לבעיטה. טטואנה, אולי הפעם הוא ילך לבד, הוא הולך לבד, והוא כובש!